יובו של הבנתק, אנחנו מחפשים מישהי ניסוי מנדלן שתעזור לי פה. ואני מחפש, ברוך השם. תכיר זאת אורנה, אורנה. מנהלת אדמיניסטרטיבית, זה בעצם יד ימין שלי. שאלה, אם משהו קצר? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזו. 39 מעלות, לא יודע לי מה ידעים. אדוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? מרסי בוקו. מרסי, מרסי. תודה רבה, אורנה. הגיע הזמן לתת לך שדרוג. מהיום אנחנו עובדים אצלה. אוי. בני, תדליק טוב. אז אם אתה בשלט באמצע הלילה. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתארגנים, כי לא תהיה מקדמה, אני לא הלכת לשם. עושה לך משהו? נגע בך? למה? למה נותנת לו אגרוף? למה נשארת? בני, אני חייבת לעבוד, בני! שהוא, נראה לך שרציתי משהו מהבן אדם הזה? נו! תודה, אילה! העיקר שדברים מסתדרים לך. מסתדרים לך, נכון?